מרוץ מעגן מיכאל השנתי, מבחן לסיבולת, מהירות, בינינו, בעיקר בחירה רעה בחיים. למה לרוץ אתם שואלים, נכון? קודם כל, בשביל התהילה, כמובן גם כבוד. ובגדול, הזכות לאכול מה שרוצים אחר כך. דרך אגב, בסוף, גם מקבלים בקבוק מים. מים! אז כן, נועה ברנד יכולה לרוץ מרתון מתוך שינה, אבל אנחנו, האצנים האמיתיים, אנחנו בהישרדות. לא רוצים לרוץ? בסדר גמור, לא חייבים. אבל שתדעו לכם שלהזיע זה בריאות. אני אוהב מאוד. אתם רואים את המצב. אם רק היה פה תמר, אני חייב תמר. משהו מתוק לאנרגיה, זה משנה את כל הריצה. חייב תמר. יש תמרים